בניו המומתים, קורבנות ממלכת הרשע, שעונו עינויי גוף ונפש במחנות ההסגר. יזכור עם ישראל את בניו נושאי המרד והמלחמה באויב, את לוחמי הגטאות, אנשי הארגון היהודי הלוחם, שעמדו מעטים מול אויב חמוש ואכזרי, וליבם עומד לגאולת עמם. ילדים חמודים, הזיכרון הוא דבר חשוב. הזיכרון הוא כל כך גדול וכל כך כאב, שלא תמיד יש לנו את הכלים להתמודד איתו. היום, יום השואה, אנחנו מרכיבים את הראש ומכבדים את הנרצחים. בכאבנו אנחנו אומרים להם שאנחנו זוכרים אותם. נכדיי, אני רוצה לומר לכם שלעם היהודי כבר 2000 שנה לא הייתה מדינה, לא הייתה ארץ, לא היה מי שיגן עליו. והעם היהודי היה נתון לפוגרומים, להשמדות, והרע ביותר לשואה. היום יש לנו מדינה, יש לנו צבא, יש מי שישמור עלינו, ומה שנותר לנו לכולנו לדאוג שהמדינה תתקיים ושלא תחרב שני בגלל שנאה. תודה לכם. אני נושמת את הראש שלך, חיים שלי, נושמת עמוק אל תוך הלב, רוצה לשמור אותך קרוב אליי, חיים שלי, להגן עליך מצל של כאב, אני דואגת לכיסא שלך, חיים שלי, כמו חלום של שבת מתוקה, שתמיד אגן אותך, חיים שלי, עמדה בליבוק ונשיקה, כי אין העולם כמו המורה של אמא, ואין העולם אתה מבין מה זה בעצם שואה? מי הם הנאצים האלה? ולמה הלכנו להשמיד את היהודים? מאיה, את שואלת אותי שאלות קצת קשות. אני לא ממש מבין מה זאת התופעה הזאת, ומי הם האנשים האלה, הנאצים, או יותר נכון, חיות אדם. תקשיבו ילדים שלי, בואו ננסה להבין דברים שבאמת קשה להאמין שבאמת קרו. השואה היה ניסיון לרצח העם היהודי בזמן מלחמת העולם השנייה. לא רק היהודים, גם עמים אחרים וקבוצות חריגות.
הנאצים היו הגרמנים שניסו להוציא לפועל את רצח העם. הם היו החיילים של היטלר, ראש המפלגה ומפקד הצבא הגרמני שנתן את הפקודות להרוג ולהשמיד עם שלם.